What's going on, Yidden? I'm over here with my boy Akiva. How y'all doing? We're at the hotel right now, and we're gonna go give out some brachas. Yalla, let's go. How we doing? How we doing, Yidden? How we doing, Yidden? Just in Crown Heights. No, it was Crown Heights like a few weeks ago. Yeah. You guys want a Kohen blessing? Like, we're doing a video right now. We're giving out Kohen blessings, and like, we're both Kohanim. Here, put all your heads together, and we'll just like give you the. Here we go. Yeah, berachah on avirish meracha. Yeren I pinav alecha v'yukunecha v'sana pinav alecha v'yishem lah shalom. Slicha, chavel, gevel, gevel, ma'omel. אתה מדבר עברית? כן, אני כהן, אתה רוצה ברכה? יברך אחד עוני וישמרך, יאר עוני פניו אליך ויקונך, יישר עוני פניו אליך וישם לך שלום. משיח נאו. יברך אחד עוני וישמרך, יאר עוני פניו אליך ויקונך, יישא עוני פניו אליך וישם לך שלום. אני גם כהן, אתה רוצה ברכה עוד? יברך אחד עוני וישמרך, יאר עוני פניו אליך ויקונך, יישא עוני פניו אליך וישם לך שלום. אשכוח. תן לך יום טוב, השם ברך אותך. משיח עכשיו, מחזירים אותם הביתה עכשיו. גבר, אני כהן. אתה רוצה ברכה? ברכה? אתה רוצה? יברך אחד עוני וישמרך. אמן. יאר עוני פניו אליך ויקונך. אמן. יישא עוני פניו אליך וישם לך שלום. אמן. משיח נא. ושמו מה? ושמו שמי. אל תירא מפחד פתאום. לא, ושמו שמי על בני ישראל. ושמו על בני ישראל? I never did this part. ושמו שמי על בני ישראל. ואני אבא לכם. אבא לכם. אני אבא לכם. משיח נא. שבני בית המקדש במהרה בימינו ושאין חלקנו בצור עשיך אחי אדוננו מורנו ורבנו מלך המשיח לעולם ועד